הצעת חוק ממשלתית היא הצעה שמונחת על שולחן הכנסת מטעם הממשלה. הצעת החוק מוגשת ליושב ראש הכנסת. כדי להפוך לחוק היא צריכה להתקבל בשלוש קריאות. הקריאה הראשונה נפתחת בהצגת החוק על ידי הממשלה. הדיון בקריאה הראשונה הינו אישי. חבר כנסת המעוניין להשתתף בדיון יכול לעשות זאת לאחר שהוכרז על הנחתה של ההצעה על שולחן הכנסת. אושרה ההצעה בקריאה ראשונה, היא עוברת לדיון ועיבוד בוועדה מוועדות הכנסת. הקריאה השנייה נפתחת בהצגת ההצעה על ידי יושב ראש הוועדה שהכינה את ההצעה. ההצבעה בקריאה השנייה נערכת על סעיפי החוק ועל ההסתייגויות סעיף סעיף. יושב ראש הוועדה רשאי לבקש את החזרת החוק לוועדה לפני הקריאה השלישית. כמו כן, לפני הקריאה השלישית רשאית כל סיעה לבקש לראות בהצבעה הצבעת אי אמון. רק ראש הממשלה ולא אחד השרים מוסמך לבקש אמון מהכנסת, ובמידה ולא ביקש, נדחית ההצבעה לתחילת שבוע הדיונים הבא. ההצבעה בקריאה השלישית נערכת על החוק כולו כפי שאושר בקריאה השנייה.